לא יאמן, רק שתף את החולצה שלו. אני דווקא רציתי יותר, אבל החוצך לא הסכימה. את התפוקה הזו הולכת ליפול, את רואה איך את מסתכלת עליו בכלל? אל, אני יודעת לדאוג לעצמי טוב, אולי די? יודעת לדאוג לעצמך, משהו. אני חלמתי עליך אתמול בלילה. כנראה שפתאום לעבוד איתך אחרי כל התקופה הזאת. לא משנה, עכשיו אני באמת הולך. נא לפתוח, עכשיו. מה זה? אבל מה זה? מה זאת אומרת? אני רוצה שאני אוהב אותך. וואו, פו. מה זה? הוא ככה, הוא לפעמים, יש לו קטע כזה ש... לא, לא, הוא זה. כן, זה קצת יקר כזה. עזבי יקר, מכוער. טוב, את רוצה שאני אביא לך רעיונות לכתבות או שאת... האמת, יש לנו אחת כבר בסטוק. את יכולה להתחיל לעבוד עליה. על מה? נשות הכדורגלנים. אמרו לי ששכחתי את זה אצלי. כולם אומרים לי, ליאן, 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 אני אין לי מושג על מה הם מדברים. את היחידה שיכולה להשלים את התמונה הזאת, את אשתי, לא? טוב, זה לא הזמן עכשיו, שר. אתה כבר גרמת לה מספיק צרות, גם לפני ש... אני אפילו לא זוכר מה עשיתי. עדיף לכולנו שלא תזכור. שר, אנחנו נמצא את שר פדידה. תאמין לי. אתה מאמין לי? אפשר להפריע? בת. באתי. תודה. בואי, בבקשה, תיכנסי. הרבה יותר יפה מאשר בתמונות. אז מה שלומך? אתה מתחיל להיזכר משהו? בננה, מוזה. בננה, מוזה. אגס, אינג'אס. אגס, אינג'אס. אז את הבת זוג ש... וגם שלייף. שמע כזה. עובד חוויה. חוויה זה עם שני יוד? חזי ומוטי. זאת אומרת לפני שהם... ואיך נפגשתם? אני מאמינה שהאהבה הכי גדולה נמצאת במקומות הכי פשוטים. נגיד... מספרה. זכרת שעשיתי ספונג'ה, ואז כאילו הוא נכנס וברח לי ברטוב, אז ישר... הבאתי לו בגד ים של הבוס שלי, והוא כמו איזה טמבל קפץ לה... כן, על מלכה. ממש ליד נעלי הספורט. הנה, זה פאולוס עזר ביום הראשון שנפגשנו. ומצד הגאווה, אז הם עוד לא עודו בזה. למרות שאז היה די ברור, כי חייתי את הקשם, החזיקו ידיים. חדר הלבשה. איזה חמוץ עזר במגבת. עם סבא שלו. והוא כל הזמן רצה שנשחק שש בש, והוא גם כל הזמן ניסה לרמות. אבל ישר עלינו עליהם. במיוחד כשמוט התחיל לסתוב עם חולצות בטן. ליד האצטדיון חותם לאוהדים. ופה הוא סתם יוצא מהבית והולך. לחדר שעבר, קדימה, צ'ו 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 צ'ו, טורבינה, טורבינה, טורמינה. זה סזר בתחנת טוטו, ו... אוקיי, במגרש, ו...
במקלחת שלה... בחלון במקלחת. רגע, איפה את בכל התמונות? אתם בכלל זו? מה קרה לך? זאת אומרת, הוא לא ממש מכיר אותי, אבל אני יודעת שהוא אוהב אותי. אנחנו ממש נועדנו להיות ביחד, ממש כמו... ספרות ומדעי המדינה. איזה יופי. זה לא בדיוק הסטיגמה של נשות הכדורגלנים. טוב, נו. את יודעת, היה לי מאוד חשוב לקדם את עצמי, גם מבחינה אקדמית. ומה את עושה תואר שני? כאילו, מה את עושה בימים אלה? בימים אלה? בימים אלה אני בעיקר... בשלת לבעלי. רגע, אתה... כלום. זה כמו להסתכל על אלבום של מישהו אחר. דווקא היה כיף. איפה זה? בים. בסיום שבת אחד. לקחת לאח שלי את הגלשן. מה, אני גולש? ולא נסחף. טוב, אני בחוץ. אם אתם צריכים משהו, אל תתביישו. תרגישו חופשי. תודה על זה. דווקא יפה הטובת שקניתי לך. מצטערת, אני פשוט... אני הרגשתי שזה הדבר הכי נכון. זה בסדר, אני מבין. שתדעי ש... מה? מאוד מאוד חשוב לי שבאת. תודה. מה? כואב לי הלב לראות אותך ככה. באמת. אבל אני פשוט לא יכולה לעזור לך. אז למה באת? להגיד לך את זה. להיפרד. אני מבקשת שלא תבוא יותר. שתיתן לי להמשיך הלאה. להמשיך הלאה ממה? את יכולה כבר להגיד לי מה עשיתי לך? תביני, כולם מסתובבים סביבי, זורקים לי כל מיני דברים. אני קלטתי שהייתי בן אדם חר, ואז חשבתי לעצמי ש... את אשתי, לא? אתה מורה להכיר אותי יותר טוב ממה שאני מכיר את עצמי.